לא רוצה לראות את זה. אני פשוט לא רציתי, כאילו, זה היה... נו. אומייגאד! אומייגאד, אני רואה את זה, אני חייב לסושי. אומייגאד! פאק, זה נשמע. אוי ואבוי. אין מצב שזה אמיתי, אין מצב שזה... זה אומייגאד, זה מדבר! אומייגאד! אני רואה את זה עדיין! אומייגאד! אומייגאד! אוי ואבוי. די, נו. אוי ואבוי. יו, זה היה כי אני שתיתי וודקה, כאילו, לא הייתי יכולה לראות. נראה לי מת. אוי ואבוי. זה לא אמיתי, נו, זה לא אמיתי. נו, זה השרים הסוטים האלה, ג'יזוס. פה אתה מסתובב. יו, זה סרט אימן. סרט אימן. אומייגאד.